דקל, אני לא חשבתי שאתם באמת מתכוונים לזה ברצינות, שאתם באמת הולכים לעזוב את הארץ. אנחנו ביום השני שלנו פה, כבר מתוך הטראומה הבנו שצריך לצאת מפה. אנחנו בסך הכל מנסים למצוא מה הכי טוב למשפחה שלנו עכשיו, כדי שאנחנו רגע נוכל לקחת אוויר ו... אני כל הזמן בראש עם אירועים ביטחוניים, והחרדה כאילו היא ממש, היא בכל מקום, ועד שאני לא אנחת מחוץ לגבול ישראל, אני לא ארגיש בטוחה כנראה. בעוד כמה שעות יצאו מפה דקל ואושרי ושלושת הילדים אל נמל התעופה בן גוריון. טיסה לכיוון אחד. הקוביות שלך או של אני? זה של אני וזה. בורחים מזיכרונות התופת של קיבוץ בארי. אני פשוט לא רואה את זה קורה. לא מבינה איך. לא מבינה איך מקימים קיבוץ מחדש בתוך סביבה עוינת. אנחנו כבר סביבים מהבטחות על ביטחון ועל שיהיה יותר טוב. אנחנו, אז עוד כמה שנים זה לאט לאט יחזור שוב פעם. אנחנו כבר לא כל כך מאמינים שמשהו קיצוני יכול לקרות.